לצפות בהצגה סיפורו של פרדיננד בתיאטרון המדיאטק. אני איתי. אני יונתן, ואנחנו השחקנים בהצגה. זה האף שלי והוא ורוד, זה האף שלי והוא מאוד רך, מריח יסמין, מריח לילך, האף שלי לא נח. פרדיננד הפר הוא פר מאוד מיוחד. הוא לא אוהב לרוץ או להשתולל או לנגוח בפרים האחרים. הוא אוהב לנוח בשדה, להתבונן בפרפרים ולהריח פרחים. שדה של פרחים הוא כמו תזמורת קטנה, וריח של כל פרח הוא כמו שיר ומנגינה. מה שמיוחד בדמות של פרדיננד זה שהוא קצת שונה. הוא אוהב לעשות דברים אחרים מכולם, והוא הולך עם זה עד הסוף. למרות שלפעמים זה יכול להיות קצת מוזר, או קצת שונה, ואפילו קצת לא נעים, אבל הוא יש משהו שעושה לו כיף, והוא לא מוותר על זה. כאן אפשר ממש לנוח, ויש גם צל, ויש גם רוח, והפרחים נותנים לי ריח. יואו, והמור שלי שמח. שלום, לי קוראים חנוך רעים, ואני המחזאי והבמאי של ההצגה. ההצגה מבוססת על ספר באותו שם, סיפורו של פרדיננד. זה ספר שנכתב כבר לפני כמעט 90 שנה. אני חשבתי שזה סיפור שהוא מאוד מתאים בעצם לכל זמן, כי פרדיננד הוא פר אחר. כל הפרים לומדים שצריך ללכת עם העדר, וזה חשוב, כי אז אתה מרגיש מוגן, ואז יכולים לדאוג לך, אבל הוא פר שאוהב להיות לבד. ויש גם אנשים כאלה, יש גם ילדים כאלה שאוהבים להיות לבד. צריך ללכת עם העדר, ואז הכל יהיה בסדר. הדמות של האימא בהצגה מתייחסת לפרדיננד קודם כל בהמון אהבה. היא מנסה נורא לשמור עליו ולהגן עליו, ולהגיד לו שילך עם כולם, ויעשה את מה שכולם עושים. אתה לא הולך עם העדר, לא משחק עם הפרים האחרים, לא קופץ ולא נוגח. אבל למה, אימא? למה צריך ללכת עם העדר? למה צריך להיות כמו כולם? כשהיא רואה שזה לא בדיוק מה שקורה, היא חווה עם זה איזשהו קושי. מי שלא הולך עם העדר, מי שבוחר בדרך אחרת, הולך בה לבד. אבל אני אוהב להיות לבד. מי שלבד מרגיש עצוב. אבל אני לא עצוב, אמא. אבל בסופו של דבר האהבה שלה מנצחת, והיא נותנת לו את החופש להיות מי שהוא. תמשיך לעשות בדיוק את אותו הדבר. אתה פר נהדר. אנחנו בחרנו לעשות את ההצגה הזאת כהצגת יחיד. זאת אומרת שיש רק שחקן אחד. והוא בעצם עושה הכל. הוא גם המספר של הסיפור. והוא גם כמובן פרדיננד הקטן. על אפו של פרדיננד רוח מלטף נשב, והביא ריחות פרחים לאף, ומן האף ישר ללב. וואו! פרדיננד הפר הוא בעצם בובה שבנויה על כפפת אגרוף. טליה אוטולנגי, התפורנית של ההצגה, שיצרה גם את כל האביזרים ואת הבובות, היא קנתה כפפת אגרוף כדי לעשות ממנה אף לפר שאוהב להריח פרחים. הפרים האחרים, שגם עשויים מכפפות אגרוף, מתנגחים אחד בשני, ואז הפעולה של כפפת האגרוף באמת באה לידי ביטוי בצורה הכי פשוטה והכי ברורה. כל עגל וכל פר, מהיום שהוא נולד, רוצה מאוד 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 רק דבר אחד. להיות גדול יותר, חזק יותר, מהיר יותר מכל האחרים, ולנסוע למדריד, העיר הגדולה, להילחם במלחמת הפרים. אני נדב ויקינסקי, אני המוזיקאי של ההצגה. רגע, וואו. מוזיקה זה חלק ממה שפונה אל החושים שלנו, אל הרגשות שלנו בצורה יותר ישיבה. אני חושב שזה עוזר לנו להרגיש שמחים כשצריך, עצובים כשצריך, מפחדים כשצריך. איזה בלגן? כולם משתוללים! וואו! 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 רצים סביב סביב! דוחפים, וואו, ונדחפים. אז זה הרגעים שבהם השברים האחרים משחקים סביבו ודוחפים אותו וכל הסביבה שוקקת. הגיטרה מנגנת משהו נורא קצבי ונורא סוחף. וברגעים שפרדיננד יותר מתחבר לרגשות שלו, לנפש שלו, אז המוזיקה מביאה איזושהי מנגינה שהיא רק של פרדיננד, המנגינה העדינה של פרדיננד. ימים באו והלכו. והפרחים פרחו, ופרדיננד גדל וגדל.
במהלך ההצגה, פרדיננד גדל וגדל וגדל, אבל הבובה הרי לא מסוגלת לגדול. בעצם בשלב מסוים, פרדיננד, התפקיד של פרדיננד, עובר מהבובה אל המספר, אל השחקן, והשחקן לובש על עצמו כל מיני מגנים של כל מיני שיטות קרב. וככה לאט לאט הוא גדל וגדל וגדל, וגם המספר הופך לפר, והוא גם נהיה מאוד גדול ויש לו קרניים מאוד מאוד גדולות ומרשימות. תחרות כישרונות נגיחה צעירים? אם אתה גדול וזריז וחזק ומפחיד, בוא אלינו למלחמת הפרים במדריד, אנחנו רוצים אותך? יום אחד פרדיננד מריח פרחים ועוקצת אותו דבורה. ואז יצא לו כזה מין מו, שכולם התפלאו וכולם נדהמו, מו חזק ועצום שיצא מהחזה, מו! כן, בדיוק מו כזה. יוצא לו איזשהו מו מאוד מאוד גדול ודרמטי, ואנשים שראו אותו חושבים שהוא הפר הכי מתאים להילחם במלחמת הפרים, ולמרות שהוא לא רוצה, שמים אותו בעגלה ולוקחים אותו לעיר הגדולה כדי להילחם במלחמת הפרים. כל כך לבד לי, כל כך לבד, אין כאן אפילו פרח אחד. אז כשפרדיננד מגיע למדריד, לעיר הגדולה, הקונפליקט שלו פתאום הוא נורא גדול, כי הוא מצד אחד נורא רוצה כן להוכיח את עצמו, ומצד שני הוא נורא נורא מפחד. שלום, אני הקטן. שלום, אני הגדול! מה אתה עושה פה? הרגשתי שאתה עצוב, אז באתי. בתוך הראש שלו הוא מרגיש שהוא מדבר עם עצמו הילד. דווקא הילד הוא זה שמזהה את המצוקה של הגדול, והוא נותן לו את הדבר שיכול בעצם להציל אותו. כי הוא לא יודע להילחם, והוא לא יודע לנגוח, הוא יודע להריח. אז הוא נותן לו את האף שלו, האף שמריח פרחים. אל תדאג, ראיתי עוד משהו בזירה שיעזור לך. אבל מה זה? אתה תראה ותזכור. האף הוא אף פעם לא רק אף, הוא הדלת ללב שלנו. ועם האף הזה הוא מגלה שבזירה יש גם פרחים, ואז הוא מתייחס לפרחים ולא לחרבות. ישבתי לחיי כתפוחים, ישבתי וישבתי והרחתי פרחים. ואתם הרי ראיתם את הכל בעצמכם, למרות כל מה שעשו, לא הסכמתי להילחם. מפרדיננד הפער, כשהוא גדל, מצפים למשהו מאוד מאוד מסוים. רוצים שהוא יילחם, רוצים שהוא ינגח, והוא לא עושה את זה. הוא בוחר בדרך שלו. רוב האנשים מעדיפים להיות בצד של אלו שמנצחים. פרדיננד הפער, שזה אני, ממליץ לכם בחום להיות בצד של הפרחים. אני מקווה שהילדים ייקחו את החופש להיות הם, ולזכור את זה. כשרואים מישהו שהוא קצת שונה מאיתנו, אז דווקא לקבל אותו, לאהוב אותו, על השוני שלו. כי יש מקום לכולם.